אלה הפשניסטות, אני אעשה לכם היום סרטון הול קצר של נעליים של חברה שנקראת New Look. קניתי, רכשתי שישה זוגות נעליים, כן? אפשר לרכוש את New Look, זו חברה בריטית, אבל לצערי הרב החברה לא שולחת לארץ, למרות שיש לה משלוחים בינלאומיים לכל מיני מקומות מוזרים בעולם, שלחלקם יש אפילו ידועות בתור בעייתיות. אבל ישראל היא לא שולחת, אין לי מושג למה. אבל מה שכן, אסוס התחילו למכור את הליינים שלהם, ויש להם ליינים מצוינים, הם לא יקרים, ואני באמת מקווה שהם החליטו להפוך את החנות אונליין שלהם לכזו שכן אפשר לשלוח דרכה לישראל, כי יש להם גם בגדים ממש, פשוט המבחר מטורף והמחירים בכלל לא יקרים, נגיד אפילו קצת יותר זולים מאסוס. אז קניתי שישה זוגות נעליים כאמור, אחת מהם עלתה לי 30 פאונד, וכל השאר עלו לי 20 פאונד. טוב, הנעל הראשונה שרכשתי היא הנעל האדומה הזו. זו הנעל בין הראשונות שקניתי שהיא שפיץ מקדימה, זה לא אופייני לי בכלל. וחיפשתי, נורא חיפשתי נעל אדומה שתהיה קלאסית, אין לי נעליים אדומות בכלל, ולכן חשבתי שהיא תהיה ממש מגניבה. היא גם סגורה מקדימה, רכשתי אותה לפני כמה חודשים כבר ברגע שראיתי אותם באתר. עכשיו, אם אתם רואות נעל של New Look באתר, אני חייבת להזהיר אתכם מראש, תקנו אותה, המלאי הוא כנראה לא גדול כי הוא נגמר ממש מהר. אז זאת הנעל הראשונה. הנעל השנייה היא דווקא נעל שהתלבטתי לגביה הרבה, כי היא לא נעל קלאסית מה שנקרא, היא באמת היא מעניינת, היא נפלאה, היא גם דמויית זמש, אבל היא בצבע קורל כתום, וכמו שאתם רואות היא לא ממש תלך עם כל דבר, אבל חשבתי שאני חייבת להתחיל לשחק קצת עם קורל. מה שכן, עד שהחלטתי שאני רוצה אותה כבר לא הייתה במלאי, ולקח זמן עד שמישהו כנראה החזיר החזרה, ואז קניתי אותה. שוב, אם אתם ממש אוהבות נעל, תקנו אותה. את שני הזוגות הבאים קניתי ביחד באותו זמן. קניתי, תכף תראו, אבל קניתי גם נעל, את הנעל הזו, שהיא פשוט פיפטו עם רצועה, פשוט נהדרת. יש להם אותה גם בנוד, שהוא מה שנקרא פאטן לדר, מהדמוי אור כזה, מבריק קצת, ויש להם אותה גם בשחור, אני חושב, שחור, גם בשחור, דמוי זנש. היא מאוד נוחה, היא עוד אדומה, אני יודעת, אבל החלתי להצדיק את זה בכך שאני לא מתה על שפיץ מקדימה, ורק לפעמים בא לי על הצבורך הזה, אבל פיפטו זה משהו שאני, זה פשוט הדגם הכי אהוב עליי בנעליים, אז הייתי חייבת לרכוש לי, וכמו שאתם רואות, זה אדום אדום, אני חושבת שהוא יוצא קצת כתום כרגע, אבל נמשיך. היא ממש אדומה. הנעל השחורה שנעלתי היום, פשוט, תסתכלו על זה, תגידו לי אתם, זה לא מעניין, זה פשוט, גם השפיץ מקדימה הוא לא חתוך ככה, הוא נפלא ומעוגל, והכיף שחור, ואז פה הוא לבן, ופה הוא כזה יורד קצת בשיפוע, והם קצת לא נוחות, אני מודה באופן יחסי לשאר זוגות הנעליים שלי, אבל הם עדיין נסבלות, ואחרי שאני אתרגל עליהם הם בהחלט יהיו נוחות. הם פשוט הולכות לגמרי עם כל הטרנד הזה של השחור ולבן שיש העונה, אבל בכלל גם מה שבלי ושוב, מקרה של נעל שראיתי ונורא רציתי, אבל עד שהזמנתי מישהו מה היא נגמרה במלאי, ואז היא במקרה חזרה אחרי הרבה זמן. אז כשראיתי אותה מיד במלאי שלי ועוד במידה שלי, לקחתי אותה. סנאצ'ת מה שנקרא. זו הנעל הזאתי. פשוט... תראו זה בא באמת. מה באמת? והנעל האחרונה היא זו. זו עלתה לי 30 פאונד. הזמנתי אותה כשהייתה האחרונה ועוד במידה שלי. לא חיכיתי עד שהיא נגמרה, אבל באמת התלבטתי לגביה. אבל אני נורא אוהבת את השילוב של השחור והזהב, אז החלטתי לתת לזה צ'אנס. אז כן, נעליים של New Look. תגידו לי מה אתם חושבות, כמו תמיד אתם מוזמנות להשאיר לי ליק, להירשם לפינטרסט, להירשם לאינסטגרם, להירשם למנויות. אם עד עכשיו, אם כבר עלתה הגרלה והיא עלתה, אז אתם מוזמנות להיכנס ולראות ולהשתתף כמובן. תזכרו שיש שלוש דרכים להיכנס להגרלה, אז אל תפספסו אף אחת מהדרכים. וזהו, שיהיה לכם יום נעים פאשיניסטות.